המנהג פשוט להדליק נרות חנוכה גם בבתי הכנסת בברכות משום פרסומי ניסה, והוא מנהג ותיקין. נהגו להדליק נרות החנוכה שבבית הכנסת בין מנחה לערבית עם שקיעת החמה, ואף על פי שזמן הדלקת חנוכה לכל אחד בביתו בצאת הכוכבים, מכל מקום הועיל ואי אפשר לעכב את הקהל שיוצא מבית הכנסת מיד אחר ערבית, לכן מדליקים עם שקיעת החמה בין מנחה לערבית, כדי שבמשך כל הזמן של תפילת ערבית הציבור יראו את הנרות החנוכה ויש פרסומי ניסה. ואילו היו צריכים להמתין עד אחר ערבית, לא היה פרסומי ניסה כל כך בהדלקתם בבית הכנסת, כי מיד הקהל יוצאים לקיים מצוות הדלקת נר חנוכה בביתם. בכותל המערבי, המנהג פשוט שמברכים ומדליקים נרות חנוכה בברכה בין מנחה לערבית, ויש בדבר פרסומי ניסה. אין יוצאין ידי חובה בהדלקת נרות החנוכה שבבית הכנסת, ואף המדליק בברכות בבית הכנסת חוזר ומדליק בביתו שמצוות חנוכה נר איש וביתו, וחוזר ומברך את כל שלושת הברכות לפני הדלקתו כדי להוציא את בני ביתו ידי חובתם. ואם הוא גר לבד בביתו והדליק נרות חנוכה בבית הכנסת במעמד הציבור בלילה הראשון ובירך שלושת הברכות, כשמדליק בביתו לא יברך אלא ברכת להדליק נר חנוכה בלבד, ולא יחזור לברך בביתו שעשה ניסים ושהחיינו, שכבר בירך ברכות שעשה ניסים ושהחיינו ויצא ידי חובה. אם חל ליל חפי כסלב בליל שבת, שכל אחד ואחד מן הקהל הדליק נר חנוכה מבעוד יום, הוא בירך כל שלושת הברכות, ואחר כך הולכים לבית הכנסת להתפלל, המדליק נר חנוכה בבית הכנסת לא יברך, אלא ברכת להדליק נר חנוכה, ולא יברך ברכת שעשה ניסים ושהחיינו, מאחר שכל הקהל בירכו ברכות אלה בביתם ויצאו ידי חובה, ורק ההדלקה והברכה נעשית שוב בבית הכנסת משום פרסומי ניסה. מצווה על כל אחד להמציא עצמו להדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת ולברך עליהם בציבור, ואף מי שהדליק בברכה בבית הכנסת וגם בביתו, ואם נזדמנו להיות בבית כנסת אחר לתפילת ערבית או לשיעור תורה יומי, רשאי לחזור ולהדליק בבית כנסת האחר בברכה לכבוד הציבור שבבית הכנסת, כי פנים חדשות באו לכאן. מי שהדליק בביתו בלילה הראשון ובירך כל הברכות לרבות שהחיינו, ובא להדליק בבית חברו, פשוט שחוזר ומברך גם שהחיינו. יש מי שאומר שאין צריך לתת שמן כשיעור הדלקה של חצי שעה בנרות חנוכה שבבית הכנסת, אלא כדי שיעור תפילת ערבית שנמצאים הקהל בבית הכנסת ואיקה פרסומי ניסה, ואפילו אם נתן בשמן הרבה, מותר לשמש לקבותה מיד לאחר שהקהל עזב את בית הכנסת, ואין צריך להניחה עד שתדלק חצי שעה. ונכון להחמיר שלא לכבות נרות החנוכה שבבית הכנסת עד כלות חצי שעה אחר צאת הכוכבים. נוהגים במסיבות הנערכות באולמות בלילי חנוכה שמשמיעים בהם דברי תורה לקרב את ישראל לצור מחצבתם, להדליק נרות חנוכה עם ברכה בשם ומלכות משום פרסומי ניסה, ויש להם על מה שיסמוכו, שמאחר וקהל רב מתאסף במקום לא גרה מבית הכנסת שמדליקים בו נרות חנוכה לפרסומי ניסה, וטוב להתפלל שם ערבית בציבור מיד לאחר הדלקה, אך אין זה מעכב. המנורה של נרות החנוכה בבית הכנסת, מניחים אותה על שולחן מימין ארון הקודש, שהוא צד דרום של בית הכנסת, שכן המנורה שהייתה בהיכל של בית המקדש הייתה בצד דרום, כמו שאומרים בבבא בתרא, שולחן בצפון ומנורה בדרום,
ויש שמסדרים את הנרות בין מזרח למערב, ויש שמסדרים את הנרות בין צפון לדרום, ונערה ונערה ופשיטה, ויש נוהגים להניחם בבית הכנסת במקום גבוה לפרסום הנס. יש נוהגים שהשליח ציבור או הרב של בית הכנסת מדליק בבית הכנסת את נרות החנוכה, ויש נוהגים שהשמש מדליק. אין האבל תוך שבעה מדליק נרות חנוכה בלילה הראשון בבית הכנסת, בגלל ברכת שחיינו שמעורר בקהל הרגשה לא נעימה, שיש בברכת שחיינו התעוררות של שמחה בציבור, ואם אין אדם אחר הרוצה להדליק נרות חנוכה בבית הכנסת, נראה שהאבל ידליק בבית הכנסת וגם יברך שהחיינו, אבל בשאר לילות רשאי לברך ולהדליק גם בבית הכנסת, ובביתו מדליק נרות חנוכה בברכת שהחיינו בלי כל פיקפוק. אין מברכים בבית הכנסת על הדלקת נרות חנוכה אלא בעשרה, כי פרסומי ניסה לא שייך בפחות מעשרה. ויש אומרים שבערב שבת שהזמן דחוק להדלקת נרות חנוכה וטרם הגיעו עשרה מהקהל, אפשר לברך ולהדליק נרות חנוכה, כיוון שעל כל פנים עתידים לבוא ולראות הנרות אחר כך. חשיב שפיר פרסומי ניסה, ויש חולקים, והמדליק בברכה יש לו על מה שיסמוך. בית כנסת שעדיין לא הגיעו המתפללים להתפלל מנחה בערב שבת, ויש שם רוב מניין, וגם כמה נשים הנמצאות בעזרת נשים שבבית הכנסת, אפשר לצרף את הנשים למניין עשרה להדלקת נרות חנוכה שבבית הכנסת, ובפרט כשיבוא אחר כך עוד אנשים ויהיה מניין בבית הכנסת. יש מישהו שכתב שקטן יכול להדליק נרות חנוכה ולהוציא אחרים מידי חובתם. ויש חולקים ואומרים שאין הקטן מוציא ידי חובת חנוכה את הגדולים. ובפרט לדעת רוב הפוסקים הסוברים שמצוות חינוך היא רק על האב ולא על הבן, וכן ניכר לדינה שיש להחמיר אף לגבי נר חנוכה, שאין הקטן מוציא אחרים מידי חובתם, ולגבי הדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת, שהוא רק משום פרסומי ניסה, יש מקום להקל להדליק על ידי קטן. בכל מקום מהיות טוב משום פרסומי ניסה הראוי, כדי שאיש גדול יהיה ידליק את נרות החנוכה בבית הכנסת, ומי הוא בדיעבד אם ידליק קטן בבית הכנסת שפר דמי. נוהגים שבכל יום מדליקים נרות חנוכה בבית כנסת, גם בשחרית, בלי ברכה, ובפרט כשמתפללים בהשכמה. בית כנסת שנוהגים להדליק מנורת חשמל שעשויה כתבנית חנוכיה, ומניחים אותה על גג בית הכנסת במרומי קירת ופרסומי ניסה, אין לברך כלל בהדלקת מנורה זו, שאין יוצאים מדי חובת הדלקת נרות חנוכה במנורת חשמל. ולכן יש להם לברך תחילה בבית הכנסת על נרות שמן או שעבה, ובזה יפטרו הדלקת מנורה זו מברכות, וכן הרואה מנורה חשמלית דולקת לשם חנוכה, אינו מברך שעשה ניסים ושהחיינו, ואפילו אין מדליקים עלה בביתו, הואיל ואין יוצאים בה ידי חובה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.